החלפתי את כל המכנסיים שלי עם קונסילר שהיה לי על גב היד. בניסיון זה לא יורד, זה לא ירד לי מג'ינס. קוסמק, אני ממש אוהבת את המכנסיים האלה. היי וזה, מה קורה? ברוכות הבאות לערוץ שלי, אני לי, למי שלא מכירה אותי, והיום עשיתי בשבילכן את הלוק פנים הבייסיק ביץ' הזה, אבל השוויתי בין כמה מוצרים, חלקם מנסים על בעלי חיים אל מול אחרים שלא, חלקם יקרים יותר, אל מול זולים יותר. יש ממש 3-4 מוצרים כזה בסרטון, אז אם אני אתכם לראות איזה דיופים יש לי, את המחשבות שלי על מוצרים כמו השייפ טייפ שכולן נורא מעללות אבל הוא של חברה מנסה מבעלי חיים, איזה פודרות אני ממש אוהבת וכן הלאה, אז פשוט המשיכו לצפות. מקווה שזה היה בסדר. אז אני הולכת להתחיל מקונסילר, ויש לי פה שני קונסילרים, יש לי את השייפ טייפ של טארט שעולה איזה 90 שקל, ואת הקונסילר נו פילטר של קולרפופ שעולה 25 שקלים, 20 שקלים, משהו כזה. טארט זו חברה שלא מנסה על בעלי חיים, אבל היא שייכת לתאגיד שכן מנסה. קולרפופ זו חברה עצמאית שלא שייכת לאף תאגיד, והיא לא מנסה על בעלי חיים, אז זה עוד יתרון לשימוש בקולרפופ. בעיניי הפורמולה היא די דומה. אני חייבת לציין שאני עומדת לסיים את הקונסילר הזה של טארט, ואני אפילו קצת חיכיתי עם השימוש בו כדי לעשות את הסרטון הזה. מבחינת גוון יש לי פה את לייט סנד של טארט ואת לייט 10 של קולרפופ. אני אעשה איזשהו סוואץ' קטן. אז אלה הסוואץ'ים, זה הקונסילר של טארט, זה של קולרפופ. אפשר לראות שהגוון די דומה, של קולרפופ טיפ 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 טיפה יותר כהה, שלי זה סבבה, כאילו הוא עדיין בגוון שלי, והוא גם טיפונת, מתחמצן על האור, לא יודעת, אבל אנחנו נגרום לזה לעבוד. אז על צד ימין שלי אני אעשה את המוצרים היקרים ואו המנסים על בעלי חיים, או המהדורה המוגבלת, כמו שיש לי גם, ועל צד שמאל אני אעשה את המוצרים הזולים יותר, או הלא מנסים. כן, אני לא יודעת, זה כאילו סרטון קצת בלגן, אבל אני מקווה שתהנו ממנו בכל זאת. אז אני אתחיל עם הטארט, ואני אנסה להוציא כמות נאה. יש פה שערה. ואני אשים את זה בזווית הפנימית של העין, כמו שאני תמיד עושה. מסביב לאף, כולל על החצ'קון הקטן שיש לי פה. בצד הזה של הסנטר, כולל החצ'קון שיש לי פה. אני במחזור, למקרה שזה לא היה ברור. וקצת על הפיגמנטציה שיש לי בלחי. בצד השני אני אשים את קולרפופ. אז שמתי בדיוק באותו מקום, חוץ מעל החצ'קונים שהם לא סימטריים. אז אני משתמשת כרגיל במברשת הסקלפטינג של ריל טקניקס, ואני אתחיל מהצד ששמתי עליו את הקונסילר הראשון. כן, עכשיו אחרי כמה רגעים אפשר לראות ששל קולרפופ התקהה עוד טיפה, אבל אני לא חושבת שזה הולך להשפיע על הנראות הכללית. כאילו ההבדל בגוון הוא לא מספיק משמעותי. אני מקווה שהיה ברור ששמתי גם כמות ממש זהה, אז אם יש הבדל בכיסוי או משהו כזה, אתם תוכלו ישר לראות. בעיניי יש להם כיסוי מאוד מאוד דומה, כלומר כיסוי מלא לשניהם. אני ממשיכה עם הצעד של קולרפופ. כן, אז ככה זה נראה, הצעד של טארט הוא ממש טיפה יותר בהיר, שבעיניי זה דווקא פחות מחמיא לי, בגלל שאני לא שמה מייקאפ על כל הפנים לפני כן, אז אני לא מחפשת שהקונסילר בדיוק יעשה לי האורות, כאילו אני בעיקר מחפשת איחוד של גוון האור, אז אני דווקא מעדיפה את הקונסילר של קולרפופ מבחינת התאמת גוון, אבל כן, כמו שאפשר לראות על היד, זה פשוט ממש חצי גוון יותר כהה. חושבת שברגע שאני אסיים את כל איפור הפנים לא יהיה אפשר לראות. מבחינת כיסוי זה נראה לי בדיוק אותו דבר, גם מבחינת גימור של קולרפופ הוא טיפ טיפה יותר לחוטי, ולכן הוא כבר הספיק להיכנס לי לקמטוטים, בזמן שהשייפ טייפ נכנס לי קצת פחות. גם בצד שמאל, בעין שמאל, יש לי קמט קצת יותר עמוק מאשר בעין ימין, אבל
אני לא חושבת שיש הבדל משמעותי בפורמולה, אז בואו נקבע. יש לי פה שתי פודרות. יש לי את הפודרה של It Cosmetics, את ה-Bye Bye Pores, שנשאר בה כל כך מעט. אני כאילו לא השתמשתי בה חודשים, כי אני מקווה... כן, היא מאוד כזה פודרתית, ויוצא ממנה תמיד ענן כזה, שאני אחרי זה שואפת אותו, וזה לא נעים. אבל נשאר ממנה ממש ממש טיפה, איזה שניים, שלושה שימושים. אז הפסקתי להשתמש בה כדי שאני יכולה לעשות את הסרטון הזה, וזה היה לפני כמה חודשים, אז הגיע פאקינג זמן. והדיופ שיש לי זה הפודרה הזאת של קיקו. הפודרה של It Cosmetics, אני לא זוכרת כבר כמה היא עולה, אני אשים את זה פה על המסך. והפודרה של קיקו עולה בערך 60 שקלים, איזה 15 יורו, משהו כזה, אני אשים את זה פה, נבדוק מחירים עדכניים. והפודרה של קיקו היא... חוץ מזה שהאריזה שונה לחלוטין, ושיש לה מסננת ממש נחמדה האמת, גם היא, אני מקווה שהיה אפשר לראות, שהיא כזה העלתה ענן השן, ויש לה את הדבר הזה שאני בשום פנים ואופן לא משתמשת בו בשום שלב של החיים שלי, כי אני לא יודעת איך אני אמורה לנקות את זה, אז כאילו ברגע של... לא, פשוט לא. הפורמולה היא מאוד מאוד דומה, אז אני פשוט הולכת לפדר. אז אני קודם כל טיפונת, אחליק חזרה את הקונסילר איפשהו שקע בקמטוטים, ואני אקח את המברשת הזאת של eBay. האמת שאני בדיוק הזמנתי כמה מברשות, ואני מקווה שאני אוכל, כאילו שאני אחליף כמה מהמברשות eBay שלי, לא כי אני לא אוהבת אותן, אלא כי אני רוצה שתוכלו, וואו, אני מקווה שאתם רואות כמה יוצא מזה. אני מקווה ש... אני פשוט רוצה שתוכלו להיות מסוגלות לקנות את הדברים שאני משתמשת בהן, את המברשות ודברים כאלה. אז כן, זאת פודרה מאוד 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 חלקה, הפודרה של It Cosmetics. היא גם יקרה, והיא לחלוטין ממלאת נקבוביות, זה כאילו קסם. אז אני מאוד אהבתי אותה, אני כמובן לא הולכת לרכוש אותה, כי It Cosmetics גם הם מנסים על בעלי חיים. בצד השני, אני שוב... עבור טיפה מעולה, ואני אקח מהפודרה של קיקו, שגם היא מעיפה מלא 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 פודרה לכל מקום, וכשאני שואפת אותה יש לה בדיוק את אותו ריח וטעם. כן, אז הן שתי נוסעות מראה מאוד מט, שאני אישית בקטע שלו, כי אני בדרך כלל מפדרת את הטיזון שלי, שזה האזור שנהיה לי קצת יותר שמנוני, וגם בגלל שיש לי עיניים שקועות וכזה סקיות עיניים גנטיות, אז אני מחפשת להפוך את הדבר הזה ליותר מט, כי זה פחות מבליט את, את הצללים ואת הנפיחות ואת כל הדברים האלה. אני מרגישה שכרגע שני הצדדים של הפנים שלי נראים מאוד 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 דומים. אז בואו נמשיך. יש לי פה קונטור סלש ברונזר, יש לי את הסטיק הזה של פנטי, שהוא הצד היקר. פנטי לא עושים ניסוי בבעלי חיים, אני חולה על הקונטור סטיק הזה. ומנגד יש לי את של קיקו, אני שמחה לבשר שעוד מעט תיפתח חנות של קיקו, אז אני מרגישה קצת יותר בנוח לדבר על המוצרים ולהשתמש בהם פה. אני מאוד אוהבת את שני המוצרים האלה, מה שכן, הסקולפטינג טאץ' של קיקו, זה בגוון 201, הכי בהיר, הוא... אוי. היי. היי. דניאל בא אלינו ב8:30. אוקיי. קול. ביי. אוקיי, בואו נסתרז. אני מאוד אוהבת את הקונטור של פנטי, הוא הרבה יותר אפור, הסטיק של קיקו הרבה יותר חם. אז כן, זאת ההשוואה שיש לי, שני מתשתשים מהמם בעיניי, ואני הולכת לשים אותם במקומות מאוד דומים. אני אוהבת את ה... זה כאילו אמנם מתחת לשפה, אבל זה עדיין מרגיש לי היטלר. כן,
אז יש הבדל בגוון של קיקו, באמת יותר חם, אבל עליי שהאור שלי יותר נוטה לצהוב, אז דווקא הסטיק של קיקו, אני מרגישה שהוא קצת יותר מחמיא לי, של פנטי נראה עליי לפעמים קצת ורוד כזה מדי, כאילו... כן, לא יודעת, אם יש לך אור מאוד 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 בהיר וברדרד, אז של פנטי יותר יתאים לך, אבל אם את כמוני ואת יותר נוטה לצד הצהוב, אז של קיקו אפילו קצת עדיף. ולשמחתכן, אני אגרנית של איפור ומברשות איפור, ולכן יש לי שתי מברשות זהות של אלף. זה ה-small stipple brush, זאת קצת מוכתמת מסומק, אבל זה לא נורא. אני אפילו אשתמש בה על הצד היותר צהוב, כדי שלא תגידו שבגלל זה אולי הצד של פנטי נראה ורוד יותר, אבל אני פשוט מתחיל לטשטש. כן, מתשטש. סופר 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 זריז. כן, זה ממש עושה צל, כאילו את האשליה של צל. ושל קיקו גם מתשטש מאוד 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 בקלות. והוא נותן מראה קצת יותר ברונזי, קצת יותר שזוף. אבל אפילו ששמתי אותו במקומות של הצללות, הוא עדיין נראה יותר כמו, כאילו הוא עדיין עובד בתור קונטור בעיניי, בעיקר בגלל שהאור שלי באמת צהוב, אז זה לא נראה לי יותר מדי כתום. אני בדרך כלל משתמשת בשל קיקו כברונזר ובשל פנטי כקונטור, אבל שניהם עובדים. של קיקו גם קצת יותר כהה ולכן הוא נראה לי קצת יותר פיגמנטי כי אני בהירה. לסומק יש לי שני סמקים שהם בערך באותו טווח מחירים כזה של 40 שקל, אבל אחד של מייקאפ גיק, זה בגוון רומנס, ואחד של קיקו שפשוט אי אפשר להשיג אותו. זה מקולקציית חגים, אני קניתי אותו בינואר ברומא. הוא כבר לא יזמין, אבל לשמחתכן, כאמור אני אגרנית איפור, אני חולה, חולה, חולה על הגוון הזה, וגיליתי שפשוט יש לי אותו בפן של מייקאפ גיק. אני אתחיל מהצד של קיקו. אני חושבת שהוא גם היה קצת יותר יקר, אני אשים אותו בצד היקר יותר. וזה סומק די מבריק, שניהם כמובן. מה שהולך לחפות על זה שאין לי היום הילייט שאני רוצה להדגים עליו. אלה כל הסמקים שלי של מייקאפ גיק, ואני אקח את רומנס. גם הוא מאוד מאוד פיגמנטי, כמו של קיקו. אולי אפילו... קצת יותר פיגמנטי. כן, אז לרומנס יש זוהר קצת יותר זהוב. וכאילו גם הזוהר של קיקו קצת יותר זהוב, הוא פשוט טיפה פחות זוהר בכללי, הוא יותר סטן, וזה קצת יותר שימרי. הוא גם יושב על בסיס קצת יותר חם, תזכרו, אז בגלל זה אולי הוא נראה קצת יותר חם או קצת יותר כהה. אני יכולה גם טיפה לבנות את הסומק של קיקו. כדי להשיג אפקט אולי קצת יותר דומה. כן. הנה, עכשיו הוא גם טיפונית יותר מבריק. אני מצלמת סרטון. היי, היי, זה קול, תראה לי. אבל קלה לי להולדת. הרבה יותר קל ממה שאני הבנתי, לא? זה נטו פלסטיק. אומייגאד. זה כזה קול. אני יכולה להראות לצופות שלי? לצופה שלי? אוי, זה מבריק מאוד. תחת התאורה. זה יולד. כן. תוציא! נחלקתי את המכנסיים שלי. ממש. אני אנסה להוריד את זה, אבל אני לא אופטימית. בזמן שאני מסיימת לצלם את הסרטון, זה כאילו מקליט כל הזמן הזה, איזה בזמוז.